סימן רש עין ד סעיף ג. נלמד בעזרת השם בסעיף שלנו שהמסובים לא רשאים לטעום מפרוסת המוציא לפני שתואם הבוצע. זה לא דרך ארץ, מכיוון שהם זקוקים ללחם משנה שעומד לפני הבוצע, אז זה לא דרך ארץ שהם יתאמו לפניו, אלא אם כן מונח לפני כל אחד ואחד מהמסובים לחם משנה בפני עצמו, אלא שהם שומעים את ברכת המוציא מפי המברך, שאז מכיוון שהם לא זקוקים לפד שלפניו, כי הרי לפני כל אחד ואחד מהם גם מונחים לחם משנה, אז אף על פי שהם זקוקים לברכה שלו, אבל מכיוון שהם לא זקוקים ללחם משנה שלו, כי גם לפניהם עומד לחם משנה, אז מותר להם לטעום מפרוסת המוציא לפני המברך. אבל אם הם זקוקים ללחם משנה שלפני המברך, אז אף על פי שלפניהם גם יש פרוסת לחם, מכיוון שהם זקוקים אליו, זה לא דרך ארץ שהם יתאמו מפרוסת המוציא לפניו. נקרא בפנים את הסעיף, אין המסובים רשאים לטעום עד שיתאום הבוצע, גם אם יש לפניהם פרוסת לחם, אסור להם לטעום לפני שהבוצע תואם, זה לא דרך ארץ, אלא אם כן, יש לפני כל אחד לחם משנה, שאז יכולים לטעום, אף על פי שעדיין לא טעם המברך, אף על פי שעדיין לא טעם המברך, אבל מכיוון שהם לא זקוקים לפת של המברך, אלא רק לברכה שלו, אז אין בזה חיסרון של דרך ארץ במה שהם תואמים לפניו. נמשיך לסעיף הבא, סעיף ד', בסעיף ד' נלמד בעזרת השם, שאומנם לגבי סעודה שלישית, הדין הוא שלא חייבים לאכול פת, אבל בשתי הסעודות הראשונות של שבת, הדין הוא שחייבים לאכול פת. נקרא בפנים, סעודה זו ושל שחרית, אי אפשר לעשותה בלא פת. המשתבור מביא כאן שאפילו לפי דעת המקילים, אפילו לפי דעת המקילים לכמון בסימן ריש צדיק א' סעיף א' שהם סוברים, שסעודה שלישית אפשר לקיים אותה גם אם אין לו פת, אבל את שתי הסעודות הראשונות של שבת, כיוון שהם עיקר כבוד שבת, הדין הוא שחייבים לקיים אותם דווקא בפת. המשתבור מוסיף כאן שאדם שמחמת סיבה כלשהי לא אכל פת, לא קיים סעודת ליל שבת, ישלים ויקיים את סעודת ליל שבת בשבת ביום, דהיינו שביום שבת יאכל שלוש סעודות. להשלים את סעודת ליל שבת שהוא יחסיר, ואנחנו עוברים לסימן הבא, סימן ריש, עין אי סעיף א', השולחן ערוך עוסק בעניין של גזירו שמויאטה. חזל אסרו להפלות את כליו. מה הכוונה להפלות את כליו? להוציא ולברור את הכינים מהבגדים, אסור לקרוא בספר, ואסור לעשות שום דבר שמצריך עיון לאור הנר בשבת. למה שמא יתה? שמא הוא יראה שהאור לא מספיק, ואז הוא יקרב את השמן לפתילה, והוא יהיה חייב משום מבעיר. אז לכן אסרו את זה. אסרו את זה גם באופנים, וגם באופנים כאילו שהוא לא יכול להטות, כגון שהנר נמצא בגובה של 10 קומות. איך הוא יגיע לשם? גם חזל אסרו משום לא יפלוג. נקרא בפנים. אין פולים. מה הכוונה פולים? לא מבארים את הכינים מהבגדים, ואין קוראים בספר לאור הנר. המשתבור מוסיף כאן שאותו דבר, הוא הדין שאין בודקים הציצית, וכל כאי גבנה הצריך עיון שמא יתה הנר להביא השמן לפי הפתילה, כדי שתדלק יפה. ואפילו אינו מוציא בפיו, גם אם הוא לא מוציא את המילים שהוא קורא בספר בפיו, גם הדין שחוששים שמא יתה. ואפילו גבוה 10 קומות, שאינו יכול להיגע אליו, גם הדין הוא שאסור. למה? כי לא יחילקו חכומים בדובור. ומטעם זה, מטעם שחזל לא חילקו בדבר ואמרו שאסור לקרוא לאור הנר, גם באופן שהנר גבוה. מטעם זה, יש לאסור אפילו אם הוא בהששית. גם אם הנר מונח בהששית, יש מחיצה של זכוכית שמבדילה בינו לבין הנר, גם הדין הוא שאסור לקרוא לאור הנר. המשתבור מביא כאן נידון מה הדין כשהששית סגורה במפתח, הנר סגור במפתח. הוא לא יכול ככה להטות, הוא צריך להביא את המפתח ולפתוח. אומר המשתבור שאף על פי שחזל אסור בגובה 10 קומות, כי גובה 10 קומות לפעמים אדם מניח שם את הנר. אדם רוצה שהנר יאיר למרחק רב, אז הוא מניח את הנר בגובה 10 קומות, אבל במפתח, מי נועל נר במפתח? אם הוא נעל זה סימן שיש כאן היכר, שהסיבה שהוא נעל את זה זה משום כבוד השבת. שהוא לא יבוא להטות, אז אולי זה כן מועיל. ככה המשתבור מביא כאן נידון, המשתבור מביא כאן ש
יש עשרים, גם בנעל במפתח ועל יהורה במקל באופן שהוא מסר את המפתח למישהו אחר. נלמד בזאת השם לכמון בסעיף ג' שאדם שמינה שומר להשגיח עליו שהוא לא יתה, מותר לו באופן כזה לקרוא לאור הנר. אז ממילא אם הוא מסר את המפתח למישהו אחר, זה כמו שהוא ממנה שומר עליו, שישגיח עליו שהוא לא יתה, באופן כזה אין חשש של שם או יתה. ממשיך השולחן ערוך, או קבוע בחור שבכותל, גם הדין הוא שאסור, אני לא יודע מה החידוש כאן בקבוע בחור שבכותל, וכן בנר של שעווה. נר של שעווה גם אסור, מה אסור? אין שם מחשש של שם או יתה. המשתבר מביא כאן שיש חשש שם הוא ימחות את ראש הפתילה. דהיינו, הוא יסיר את הפחם שבראש הנר של השעווה כדי שידלק יותר יפה, ואז בשעה שהוא מסיר את ראש הפתילה, אז הוא עובר משום מחבה. אז לכן הדין הוא שאסור. אם כי המשתבר מביא כאן שיש מי שאומר שבנר של שעווה אין חשש, כי גם אם הוא יסיר את ראש הפחם שבראש הנר, אז זה לא יהיה מחבה של דאורייתא, הוא לא יעבור על איסור דאורייתא בכיבוי הזה, כי זה מלוכה שאין צריכה לגופו. אז לכן הדין הוא שמותר, ויש כאלה שחולקים. יש כאלה שאומרים שגם בנר של שעווה שייך שם או יתה, ויש כאלה שאומרים שמלוכה שאין צריכה לגופו, הדין הוא שזה מלוכה דאורייתא. ככה משתבר מביא שיש כאלה שאומרים שכיבוי אבי מלוכה דאורייתא, שכיבוי אבי מלוכה דאורייתא, אבל המשתבר אומר שגם אם נחמיר, אז בנרות צלולים שלנו, כמו היום, שהנרות צלולים לחלוטין, אין בזה חשש, לא שמה הוא ימחות ולא שמה הוא יתה, כי אורם צלול וטוב, ובחיי גבנה אין איסור לקרוא לאורם, כי אין חשש שמה הוא יתה ואין חשש שמה ימחות, וזה לא דומה לנר של שעווה, שדיבר עליו השולחן ערוך, שהיה נר פחות צלול מהנרות שלנו היום.